השיר עיר מקלט של אהוד בנאי. אני רוצה לתת לכם הצעה לפריטה. אז אני פותח רגע את המטרונום. 3, 4, 1, 2, 3, 4. מכניס את היד לתנועה רציפה של למטה למעלה. 1, 2, 3, והאקורדים הרי הם EM. 2, 3, 4 ו-AM. 2, 3, 4 וככה כל השיר EM ו-AM. הצעת פריטה היא זאת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, down.